קלה, פתחי חוכמה, פתח מ"ב, אנחנו בעמוד קמ"ג בהוצאה שלנו. לפני שניכנס, עוד שעבר קצת זמן של הפסקה, של החגים, אני רוצה לעשות מה שנקרא סריקה על, לפחות על התוכן העניינים, תוכן של כל פתח ופתח שראינו, אולי נלך ממש לתוכן העניינים, דיינו בעמוד הראשון של הספר, ונראה, האמת לא מפורט, כן, לא, אבל ללכת מפתח למדבר. רואים שעולם הליכודים, שהוא הפרק שאנחנו עסוקים בו, שהוא בין האקסט, זאת אומרת, לבין עולם התיקון, יש עולם התו, זה הפרק שאנחנו לומדים, ובאמת הרמח"ל הקדיש הרבה מפתח למדבר, עד נון ח' 23 פתחים שעוסקים בעצם בשבירה. אמנם יש כמובן גם מבנה במהלך שלו. אז ניקח את מהר מאוד רק את הכותרות. בפתח למד א' ראינו הגדרה ראשונה, סליחה, למד ו', למד ו', לא למד א', למד א' זה אק, מלמד ו', הגדרה ראשונה בלמד ו' בעמוד קו ג' הוא בעצם שעולם הניקודים זה עולם שהולך ונעשה. זה כאילו יש לנו גולם אחד של עץ, והאומן הוא פוסל את העץ לתת לו צורה. זאת אומרת, זה מהלך של בניין של צורה של עולם מתוקן. ומה זה העולם הזה מתוקן? נקרא אצילות וארבעה ענפיו. ארבעה לבושיו, ארבעה ענפיו. שכל עולם ועולם שהוא ענף, יוציא סוג אחד, מין אחד של בריאה. המין הראשון יהיה נשמות, אחר כך מלאכים, ואחר כך הגשמיים. בגדול, בריאה, יצירה, עשייה, הם גימל מינים של בריאות. הגם שגם בבריאה, כמו שנראה, יש מלאכים גם כן. אבל העיקר של עולם הבריאה הוא עולם הנשמות. ומלאכים, מלאכי השרת. מה שאין כן יצירה, זה עולם המלאכים. בכל מיני אופנים, בכל מיני מדרגות, בכל מיני חלות וכו'. שהם השורש בעצם של התחתונים, שאין לך בריאה, שאין לה מלאך, אפילו עשב, יש מלאך שמכה עלה כדי שיצא. זאת אומרת שיש כאן עולם שלפני הגשמים. וכל זה בהתחלה היה מעורבב. זאת אומרת, כל האלוקות, דהיינו אצילות, מה שנקרא אצילות וביאה, שהם ענפים, בעצם היו מעורבבים, הכל בתערובת אחת. וזה נקרא עולם התוהו. אבל אין לו קיום. ולכן הוא חורבן, קודש ברוך הוא עולם התוהו, הוא מחריבן. בפתח למד זין, אז כאן יש הגדרה הראשונה. הגדרה הראשונה, הוא מדבר באמת על של שורש של כל המציאות, של קלקול ותיקון, הוא נמצא כאן, בעולם הזה שנקרא עולם התוהו. ואם לא היה קלקול בעולם הזה שנקרא עולם הניקודים, אז לא היה קלקול בעולם. ואם לא היה תיקון, לא היה תיקון. אומנם התיקון הוא לא גמור. והתיקון הוא מהלך ארוך מאוד. וגם עכשיו אנחנו נמצאים בתוהו. זאת אומרת, בתיקון של התוהו. אבל עיקר שהתיקון כבר נעשה, כמו שנראה. באמת כאן יש קפיצה גדולה מאוד מעניין של ללכת לבנות צורה מגולם, שזה הפתח הראשון למדבר, מעניין של שורש מציאות כקווי תיקון, מה דרך השמה? כלומר, איך מתקשרים הדברים פה? אלא שוודאי, כאן דווקא רמח"ל בכוונה תחילה, הוא רוצה להראות שבעצם כאן, מדובר כאן בנבראים. יש השורש של נבראים. אנחנו מדברים כאן במקום שהוא עולם של השורש של הכל. אז איך אני יכול להגדיר את הכל? לא רק בעניין של תיקון. זאת אומרת, שדבר שהוא מתוקן ושלם, זה צורה שלמה שמתקיימת, זה נקרא תיקון. שלמות מתקיים לעד. כל דבר שנוגע לשלמות לא מתקיים.
מלאך הוא קרוב לשלמות, אז הוא מתקיים. זה לא השלמות. אבל על ידי הקרבה שלו, לקדוש ברוך הוא, אז הוא משתלם משלמותו של האדון ברוך הוא. ואם הקרוב ירחיק אותו, מניח, לא יודע, אז זהו, אז נאבד גם הוא. גם יש אבדון, גם כן בא, הפסד גם כן בא, בעולם הלכים, אל תחשבו. הכל פנים, יהיה צריך להבין, יש כאן הפסד ותיקון. הפסד ותיקון. מי שמסתכל בהמשך, בקוקב זין, אז הוא מדבר על ההפסד, הנהגות של הפסד, שעתידים להיפסד, כן? אחר כך, למד חט, וכאן חוזרים למד ו. אז תלמדו איך הולך המהלך תמיד של הרמח"ל. אז הוא נותן כלל, אחר כך כאילו פתיחה או מבוא כזה, ואחר כך חוזר לבאר את הכלל הראשון. אחרי שהסביר הפסד ותיקון, אז בלמד חט הוא אומר שמה זה העולם הנקודים? זה עולם אחד, עם גימל לבושיו. זאת אומרת שאין מציאות של לבושים האלה בלי השלד, אפשר לומר לו, שהוא בעצם עולם האצילות. והוא בעצם העיקר, זה עולם האלוקות. אלא שכל מה שהגימל, הגימל לבושים, קורא להם עכשיו עולמות לבושים, זה מה שהרי ידבר עליהם ככלים של האורות. הלבושים האלה זה כלים, שהרי המציאות של העולמות האלה לא יכול להיות בלי המושג של כלים. אבל רמח"ל לא נכנס כאן לכלים, לאור וכלי. מה הוא מדבר? על עולמות שהולכים ומצטיירים, שהולכים ונבנים. איך? על ידי שיהיה הבחנה. אבל בהתחלה אין הבחנה. האצילות הוא נמצא עם ביה. אחר כך בלמד ת' הוא מחדד יותר את המציאות הראשונה הזאת, שהכל זה חומר אחד. וזה כך התחיל לפתח למד ת' בקוף למד ב'. הוא אומר שעולם ניקודים הוא חומר אחד, שהכל צריך להתפרט. כלומר, גם האלוקות, מה שנקרא, אנחנו נמצאים במחשבה של הבורא יתברך, ובמחשבה הזאת יש שתי ציורים. יש הציור שנקרא הציור האלוקי, איך מצטיירת ההנהגה והפנימיות של הדבר שהוא רוצה ליצור, ויש התפוח, ויש התרנגול, ויש המלאך, ויש הנשמה. דנו, אבל כל דבר שנמצא בבריאה, ביצירה או בעשייה, הוא בעצם שורשו באצילות. אין לו שורש אחר. אלא שכאן מתבטא באופן גשמי. אז יש מה שנקרא ההנהגה, ויש ציור מראה ההנהגה. הצילות הרמח"ל קורא לה בעמוד כולם את ג' ההנהגה, ויש הציור איך מצטיירת ההנהגה בנפרדים, וזה נקרא ביה. אז בעצם אין הבדל בין, אבל החסד למשל, ספירת חסד יכולה להיות להרבה ביטויים, כמו לבן, כמו, לא יודע, צבע לבן, מים, כסף, גם כן. אז החסד, חוץ מהמידת החסד שאנחנו מכירים, אז יש לה ביטוי הלכה למעשה, בציור, בצורה מסוימת, אפילו בטעם מתוק או טעם מר. למשל, הבן ישראל אומר, זה בתור סוגריים, זה לא בשביל אשכנזים, כן? וגם בשביל הספרדים היום, לא לאכול תפוח בדבש. למה? שהדבש זה גבורה. דבש זה דין, זה גבורה. לא מקטירים ממנו. אז אתה, אל תכניס לי את הדבש. בכל זאת, רוב המנהג הוא עבר את ה... יותר חזק מהסברה הזאת שמקובלים, בכל זאת זה לא הלכה למעשה. אמנם אומר בן ישראל שהסוכה יותר טוב שיבשל את התפוח בסוכה. זה מנהג אשכנז, זה האמת, תפוח בדבש. תוריד את זה, הורדת אלמנט חשוב מאוד בכל החגיגה של ראש השנה. אבל בתור סוגריים, נחזור לענייננו. אז יש דברים, הגבורה זה אדום, הגבורה זה דין, הגבורה זה גבריאל גם כן. מלאך גבריאל, וכן על דרך זה.
כל הספירות, וספירה של פרצוף. יש חסד של אבא ויש חסד של אמא. ויש חסד של אריך ויש חסד של זעיר אנפין, כמו שנראה. מה שדיברנו עכשיו זה בכללות. וכל דבר יש לו את הפרט שלו, ויש חסד שבחסד, ויש המלכות שבחסד, שיש את הביטוי אחר בכלל מחסד רגיל. הקורדוברו יותר עסק בספירות, גם כתב תומר דבורה בספר של מוסר, שמסביר לנו גם במידות של בני אדם, איך להבין גם כן את הכתר, את החוכמה, את הבינה, וגם את המלכות שבכתר ומלכות שבחסד, וההבדלים, הבחנות הדקות שיש בדברים האלה. הקופנים, נחזור לעניינו בעולם הניקודים, זה עניין אחד. בעניין אחד הזה יש פה שתי דברים. מחדדים פה, יש כאן ציור של הנהגה האלוקית, אין כאן עניין של גשמיות, ויש ציור המראה את ההנהגה הזאת בעולמות שונים ומשונים, כמו בריאה, יצירה ועשייה. למד תד, עכשיו ראינו, מם, קוף למד ו, ממשיך על אותו עניין ומוסיף שהחומר הזה הוא צריך להתחלק לפרטיו. גם שכל מה שברא הוא ברא לכבודו, ולכאורה גם הרע, גם הטוב, גם הבריאה הכי גדולה וגם הבריאה הכי קטנה, כל מה שפעל השם פעל למענו. אמנם עכשיו צריך להפריד, צריך להפריד. בפתח מם מתחיל עכשיו שבירה. אצל הרמח"ל שבירה זה לא שבירה של כוס, אלא זה פירוד של שני עניינים שהיו באחד. זה שבירה כמו של סימטריה, שבירה של דבר שהיה כאחד. ועכשיו הוא לא אחד, יש שניים. אז בהתחלה יש לי את המונח הראשון, ואחר כך עכשיו הוא מתפרד מן הלבושים שלו. והפירוד הזה גורם הלבושים להיות כל אחד בפני עצמו. וכל, זה אוטונומיה. והאוטונומיה הזאת זה השליטה. והאוטונומיה הזאת זה מה שמאפשרת להם להתגלות כמציאות נבדלת ונפרדת. מלאך זה לא ג'וק. וג'וק זה לא תפוח. זאת אומרת שעכשיו כל אחד יהיה לו הבחנה מן השבירה הזאת. מכן השבירה זה טוב. זה הבירור. זה בירור. בירור של א', בין אלוקות לבין העולמות של הנפרדים, שהם נשמות, מלאכים וגשמים, ובתוכם גם כן יהיה הבחנה בתוך הבחנה. זאת אומרת, מי קרוב ומי רחוק. והקרבה או המרחק להיכל שנקרא קודש קודשים, זה מה שעושה את המציאות שלו. אז מי שנמצא בהיכל של קודש קודשים, זה המלאך הכי קרוב והכי משוכלל שיש בעולם היצירה. ונשמות, וגם יש מלאכים גם כן של הבריאה, וזה נשמות של ישראל. לכן אנחנו בגל, ברוך אתה השם גל ישראל, אדוני סביבת הייתי, ואתה צריך לסמוך את ההיכל קודש קודשים דבריאה לשכינה, בגלל שהשכינה והנשמות הם אחד. ואנחנו יורדים למטה את הראש, קוראים, כדי להרים את השכינה שירדה עבורנו לעולם. אבל לקודש קודשים אנחנו צריכים לעלות מיוצר אור, אנחנו מתחילים לעלות היכל נצפיה בבריאה ועד לחלות, זה ישראל. קדוש, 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 אחר כך מדרגה, מדרגה, אחר מדרגה, ברוך קודשים מקומו, שמה ישראל. הנה היכל האהבה ואהבת את השם אלוקיך, הייחוד, עד שמגיעים להיכל קודש קודשים. שהוא תהילות לאל. וכאן זה החיבור. דוגמה שאני אומר, שהנשמות של ישראל הם הכי גבוהים שיש, יותר ממלאכים. השארנו את המלאכים למטה, ואנחנו עלינו לקודש קודשים, ושם יש החיבוק והדיבוק והקרבה והדבקות אל השכינה, והשכינה עכשיו היא מתחברת עם בעלה ושים שלום. קצת מה... המלאכים הגדולים שביררו לנו המקובלים, ובראשם הארי. הקופנים, אנחנו נמצאים עכשיו בעולם שצריך לי, קודם כל להפריד את כל זה. למה? הוא לא נמצא במתכון שלם. הצורה היא גולמית. לכן גם חל התחיל ככה. גולם כמו גולם. זאת אומרת, אין כאן ישויות. יש כאן גולם. ואז יש מעציל, נכון? הוא אדון על כל ה... גם עכשיו.
אבל אז אין בחירה, אין אוטונומיה. מה עשה? הוא נתן אוטונומיה פה. אוטונומיה של קיום לעולמות ולחלקיהם. פתח ממלף, המונח הזה הכללי, צריך עכשיו לקבל את התיקון שלו. למה? אם יישאר בפירוט כזה, זאת אומרת, מה שאריזה קורא כלי ואור, או אנחנו נגיד לבושים או עולמות בלי האור, אז זה להם קיום. אז צריך, פעם ראשונה כאן הרמח"ל מדבר על אור וכלי, בפתח ממלף, הכן הוא התחב... אבל הוא מקשר את זה למה שלמדנו ברשימו ובחלל המצומצם, ששם כמו שהאור נכנס בתוך הרשימו ועשה ממנו עיגונים ועושה הספירות, כך אותו דבר, פה צריך שהאור ייכנס לתוך הכלי. הפירוד הזה הוא לא טוב. נכון, אתם נותנים אוטונומיה שלהם, ייחודיות וסגולה, כל אחד לפני עצמו. אמנם, איך יתקיים? איך יקבל השלמות שלו? אז העולם יהיה נפרד וחד ושלום, וזה בעצם זה בעצם הסוד של אלה מלאכים אשר מלכו בארץ אדום. יש תקופה מסוימת שהכוחות האלה, שאנחנו קוראים עולמות או כלים, ישלטו לבד. וזה הבלגן. וזה המלכות, מלכויות של אומות העולם, גם כן מקבלים את הכוח שלהם, שאין מי שמלא מה תעשה מה תפעל. אל, שלהם, לא להגיד ברוך הוא, אלא להם, הם מישהו בא להם, מה תעשה, מה תפעל, וזה בעצם הפירוד בין אור לכלי וכו'. אמנם, המצב שהיה צריך להיות, שהאור יתרבה לכלי. בפתח מ"ם א', הרמח"ל שואל למה לא התחבר האור עם הכלי, ונותן לנו דוגמה. למה לא התחבר מיד? כל האור עם הכלי, מיד. ואז אילנו נבראים, כמו שהוא רוצה, כל אחד עם הסיגולה שלו, אמנם מתנועה מן השורש. לא, יש בכל בחינה ובחינה של העולמות האלה רע. מה זה רע? רצון שלא לקבל את האור. זה נקרא רצון שלא להתחבר. אם הגדרה של הטוב זה חיבור, הגדרה של הרע זה ניתוק, זה חיבור. אז יכול להיות ש... וימלוך, וימות, זה מה שכתוב בזוהר לגבי השליטה של המלכים קדמיים. אבל הרמח"ל הוא לא מסביר ככה. הוא אומר, אדרבה, לתת לו שליטה זה טוב. יוציא את כל המיץ שלו בסוף. ואז ימות, ואני אחיה אותו, ואז אין לו ברירה כבר. הוא הבין והזכיל שלא יכול להתקיים בלעדי. אז וירא אלוקים את כל אשר עשה, הנה טוב מאוד, אומר רבי מאיר, טוב המוות. שבלי זה לא נקיים את התודעה שכוחי, עד עכשיו, כוחי וגבורתי עשת את החיל הזה, אבל על ידי שאני מת, אז כל העולם ימות. אז בשעה שימות, ואז הוא מתקיים אחר כך. זאת התורה, אדם כי ימות. אז המיטה הוא טוב מאוד, שרק המיטה היא הסילוק של הרע. אז כאן הרמח"ל נתן לנו במם א' את ה... כמו שאומרים, את המיליון דולר. זאת אומרת, נתן לנו הסיבה למה האור לא התחבר אל הכלי, כדי להוציא את הרע על ידי שהוא נופל. שבירתו, התארתו, מיטתו, התארתו, אחרי מות קדושים. עכשיו, אחרי שראינו, זה המם א', ראיתם, המהלך הוא אחד, כן? הוא נשאר באותה נקודה, באותו קו, שצריך לתת תיקון לכלים. למה? בגלל שבזה שהלבוש ניתק מן האור, הוא רוצה את זה, שהלבוש יהיה עולם, והעולם הזה יוצאים נבראים. אבל דעקה, הבריאה בעצמה היא פירוד, והפירוד בעצמו הוא הגדרה של הרע, זה הגדר של הרע. שהרע הוא פירוד. הקדוש ברוך הוא לא עושה את התיקון ישר, אלא בהדרגה. אם תסתכלו בקוף ממלף, רק נקודה אחת, שהחיבור השלם, תסתכלו בשורה חמישית, החיבור השלם הקיים הוא שיהיה אחר תחיית המתים, שרק אחר תחיית המתים, ששם הכלי הוא עשנו.
ולא אנחנו. אבל גם אדם שעכשיו ממית עצמו, שיודע, שתופס את האמת הזאת, שאתה מחי את כולם, שהטבע לא משכח אותו, לא משכח אותו, שהקיום שלו והחיות שלו היא מן האצילות, שאתה מחי את כולם, אז הוא יכול לחיות את קצת את הדבקות הזאת, את התענוג הזה של הנשמות של העתיד לבוא. אמנם לבריאה לכשעצמה התיקון, עכשיו נתחיל פתמם ב' עמוד קומם ג', תיקון הכלים היה הולך ונעשה מעט מעט. הנה מה זה אומר מעט מעט? להפוקה ישע מיד מה שרצה לו שמע ובלב שלא נעשה מיד. למה? וכפי מה שהיו נתקנים הכלים, הנה מסביר, הכל יש בו רע, אבל תיקן 10%, נכנס בו 10% של אור, תיקן 90%, נכנס בו 90%. כך היה אור הולך ונכנס בהם, לפי מה שהתרוקנו מן הרע, זה הרע, זה כשיש עיכוב זה רע, אז האור לא נכנס. אתה עושה משהו אחר, אם אדם עושה משהו, כל פעולה בעמידה צריך אדם, מה זה מלאך? הוא מקבל, הוא צריך להיות דומם, ואז ממילא הכלי מוכן לקבל. כל הבעיה שלנו שאנחנו עושים משהו אחר בשעה שצריך לקבל. תרוד לפלוט, אינו בולע. זה באיש, ענווה, מביא על ידי רוח הקודש. זה הסוד של ענווה ורוח הקודש. המלכין האלה לא אליהם ענווה. אבל הבריאה אלה ענווה. הכוחות של הבריאה, הסירות אליהם ענווה. הם נקראים מלכי אדום. החומר הוא בנוי ככה. הוא רוצה לפעול לגלות את תכונתו. האמת אין רע. אם האדם רוצה לשרת את הקדוש ברוך הוא, אם האדם רוצה להידבק ולהבין שזה בעצם המקור הוא האחד. על כל פנים כאן הרמח"ל נותן לנו את הכלל. כפי מה שהיו נתקנים, כך היה אור הולך ונכנס בהם. סוף תיקונם של הכלים יהיה לעתיד לבוא. פילפלות. אז לא הגענו לעולם התיקון, כלומר עולם התיקון זה דינמיקה של זמן. נגמר תיקון, אתה בנצחיות. אז עולם התיקון זה עכשיו, גם לפי המקובלים, עכשיו יש ביאורים של המק, גם בספירת העומר, כל שבוע יש מלך אחד שצריך לתקן. כל יום וכל יום בתפילות יש ביאור של המק. כל יום יש את כל ברכה שאתה אוכל, על כל דבר נהנין, אתה צריך לברר את הניצוצות ולהעלות אותם. ולכן יש אכילה, יש השתייה, יש כל הדברים האלה. למה כבר עושה זה? לא בשביל שנאכל ונשתה, בשביל שנברר. נברר את הניצוצות, נברר את כל חלקי הקדושה שיש בחומר, ולהעלות אותם ולתקן אותם, וזה בעצם עד שכל הבריאה וידע כל פעול כתה פעלתו ומנגול את סוגי את היצרתו. לכן שלום המלך רצה להביא את כל היופי שבעולם לבית המקדש. אין לך אדריכל מהנדס הכי משוכלל, כך יהיה לעתיד לבוא במהרה בימינו, שבו ויבעלו כשיראו את הפילי פלאות שיש של הבית המקדש המקבץ כל נתחי העולם. סוף תיקונה מלעתיד לבוא, וכן סוף כניסת וחיבור האור בהם יהיה רק לבוא. טוב, פתח קטן הוא כמו הקדמה כזה לפני שניכנס ממש להוביה שקורה, דהיינו תיקון של הרע, שזה בעצם העיקר שלו בפרק הזה, בכל הפרק של הנקודים.
תיקון הכלים היה הולך ונעשה מעט מעט. כי לכאורה יקשה. איך אנחנו אומרים שאין האור נכנס אלא כשיהיה ניתר הכלי? כלומר, אתה אומר שאין אני והוא יכולים לגור במקום אחד. כלומר, תסתלק את הגאווה שלך, תסתלק את הרע, ואני נכנס. איך אתה יכול להגיד את זה? אם אתה אומר את זה, אז לא הייתה שום בריאה. העולם היה נחרב אוטומטית. בורא עולמות מחריבן, בורא עולמות מחריבן. ואתה רואה שיש קיום. איך יש קיום? אם אין אלוקות, אם אין האור שנכנס. או, נכנס בחלק של הכלי, ולא בכל הכלי. ולכן, זה האור שמחיה אותו. ובכל, ומלכותו בכל משלה, גם בקליפה. גם בישמעאל, גם באסב, גם בסינים, גם ביפנים, יש האור הזה המקיים אותם, אם לא אין קיום. גם העץ הזה, גם הכוס הזה. אבל זה האור שנכנס ומקיים. אז יקשה לכאורה, הרי באמת לא ברור בכתבי אריזל, העניין הזה, כמה אור נכנס. הרמח"ל, הוא רוצה לענות על באמת קושיה גדולה שיש בדברי ז"ל, שהאור נכנס ויצא. הפשט, אני אומר, הפשט של הטיפשים, הכלי הוא לא יכול לסבול את האור. אני אומר טיפשים בגלל שלא למדו טוב. ויכול להיות שכתוב כמעט במילים האלה, אבל לא עיינו. הכלי לא סובל, מה זה? אז היוצר הוא... זה מה שאמרו פעם לזה אחד שמכוער, אבל לרבי אלעזר. אתה אומר שאני מכוער? אני לא מוחל לך. למה? עד שתגיד ליוצר, למה עשה אני ככה? זאת אומרת, יש דבר שמכוער? הרי הוא עשה אותו. אם כן, לא יכול להיות שהוא יעשה דבר שהוא לא סובל את האור. אלא, חייבים לומר שיש טעם לכניסה של האור, גם אם לא נשאר. נראה את זה באמת ביותר בהמשך, כן? נראה בעצם העניין הזה של כניסה ויציאה. וגם דיברנו קצת על זה כבר. על כל פנים, האור לא נכנס רק במקום שניתר. והרי ידענו שעדיין לא נשלם. בירור השבירה, גם עכשיו, לא נשלם. אם כן, למה נכנסו אורות בכלים אפילו אחר תיקון? שהרי לא נשלמה, אתה אומר שהכלים עלו, והאור נכנס, ובנו פרצופים וכו'. אז איך יש חורבן בעולם? אז איך יש נחש ואיך יש קלקול בעולם? אז יש מקום שלא נתקן. או, יש מקום שהאור לא יתחבר בכלי, ובמקום שהאור לא יתחבר בכלי, הנה חינמי, הוא נותן מקום לפורענות. נותן מקום לסינה, נותן מקום לקלקול, נותן מקום לשבירה, נותן מקום למיטה. וכמו הוא מזמין אותך להשלים את זה, אשר ברא אלוהים לעשות. אנחנו נראה שרק מדרגה אחת, בכל האור נתקן. יש מעלה גדול בתיקון, בסוף הוא השאיר מדרגה אחת. זה השבת, זה המלכות, זה התיקון. אם כן, למה אני נכנס אורות בכלים אפילו אחר תיקון? שערנו נשלמה לטהרה. תשובה, שאין התיקון נעשה בבת אחת, אלא בהדרגה. זה אחד מתורתו, מושגים של תורת הרמח"ל, זה הדרגה. תמיד, תמיד משתמש ביסוד הזה, שהכל, זה מה שעושה הזמן, זה הדרגה, הכל בהדרגה. כי התחיל, מזמן התיקון, אז ריבונו של עולם התחיל. אותו דבר, הרמח"ל הסבירנו, יציאת מצרים. יציאת מצרים זה תחילת תיקון של מהלך. הגאולה היא כל יום, כל יום. למען תזכור את זה, כל ימי חייך. וכל יום יש תיקון אחד, גם שנראה לך חורבן, השם ישמור. בזמנים מסוימים, ראיתי את העולם תוהו, אמר ירמיהו. כאילו חזרנו ריברס. לא, אני מתאר. אני מתאר, אני מנקה, כדי להיכנס עוד יותר בעומק בעם ישראל, בכלים המתוקנים. אבל שערי אלוהים, תשובה שאין התיקון נעשה את החדר בדרגה, כי התחיל מזמן התיקון, והוא הולך ונעשה דבר יום ביומו, דבר יום ביומו, כל יום, שם ביום חדשים שמים בכל יום.
אריזה מדבר הרבה על, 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 על הבירורים האלה. גם הרמח"ל, מי שיקח את ה... באיגרות פתחי חוכמה ודעת, הוא מדבר על הבירור שנעשה מכל הרפח, ניצוצין וכו'. אז נשאר מה שנקרא קו, קו חרובין, קוף ב' 102, זה מה שנשאר לתקן. רבי חנינה לבד היה עושה את התיקון הזה. וכולם, חנינה בני, כולם, כולם חנינה בני. כלומר, כל העולם ניזון, התיקון כולו חנינה בני. וחנינה בני קו חרובין. אז מסביר הרי הקדוש, קו חרובין זה, זה כל התיקון של החורבן שעוד לא יצא. זה הקו הזה, זה התפילה שלנו, זה בקו הזה. קו, לא עם וו. קוף ב', זה קוף ב', 102. יש לרמח"ל מאמר ארוך מאוד על זה, על העניין הזה של, של, של הקו. אבל ודאי שגם אם אנחנו לא מבינים כל כך, צריכים לדעת שכל זמן שחלק אחד מהמדרגות לא התחבר, לא עלה, לא שייך לאצילות, הוא מיועד להרוס ולשבור ולחריב. ואותה מדרגה, אם תחבר אותה, תהפוך אותה לרבי מאיר בעל הנס. אפילו אם הוא רומאי, כן, רומי. תהפוך אותה לרבי עקיבא. והיא הכי, יכולה להיות הכי, הכוח הכי מחריב, יכול להיות הכוח הכי חזק, תלוי במדרגה של הדבקות שלו עם העליון. ורחל, אשתו של רבי עקיבא, היא מבכה על בניה, היא שמרימה אותו, היא שהבינה והיא שמרימה אותו. המלכות, היא מרימה אותנו, השכינה הקדושה. היא שמרימה אותנו, שבלעדי אנחנו מתים. כל המאמר הגאולה מיוסד על הנקודה הזאת, שהתיקון הראשון זה התיקון השכינה. שעל ידו ישראל מתרוממים וקמים ויוצאים מן הגלות, שבלי זה אין להם יציאה. וזו הפקידה שהוא פוקד אותה. כל דודי דופק, פתחי לי. וזה ההתעוררות הראשונה של הגאולה. קצת עניינה דיומה. ומה שהיו נתקנים ככה היה אור הולך ונכנס בהם. לאט לאט, בהדרגה. כי הנה מיד שהגוף יחזור ויבנה חטרת המתים. הנה נשמה תיכנס בו. ותתחיל להתחבר בו. רבנו רוצה לומר שגם באלף השביעי אל תחשוב שהוא תחיית המתים ואז הגופות יעמדו, התחילו לדבר על הזוהר הרקיע. לא, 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 יש לי אלף השביעי, אלף השמיני, אלף התשיעי, יש עליות. ולפני כן, האמת העליות, הרמח"ל בדעת תמונות אמר שזה בסוף אלף השישי. ואחר כך מתחיל החידוש העולם, התחדשות של העולם. זה עם אלף השביעי אחר כך. המילה עליות, צריך עיון, אני כתבתי פה, יש צריך עיון, אבל באמת, אפשר להגיד שהעליות הם גם כן נחשבים לפי השביעי, אבל זה לא עליית הפרצופים שמדבר אריז"ל. אם נגיד זה לא עליית הפרצופים, אז כבר בזמן המשיח מתחילה העליות. בית השלישי יהיה כבר העליות, יתחילו העליות. אבל אתה רואה גם בלב השביעי שהתחיית המתים ויכנס האור, הנשמה תחזור בכל כוחה עם כל המצוות שעשית והתחבר. דע לך ש... שזה לא סוף פסוק, העולם ממשיך, העולם ממשיך. ועד שיהיה זיכוך עצום, כל השני שם באפו, השם בלך, הכל, על הכל. ונמצא, כשפי תהר הגוף, ככה הנשמה באה ומתעברת, כאן מדבר על המשל. לפי תאר הגוף, הרי מה, הגוף שלנו הוא סוד הכלי, הוא סוד הכלי. ויש בו בריאה, יצירה, עשייה. הבריאה זה הראש שלנו, זה המוחין, מבחינת המוחין. יצירה זה הגוף העליון, זה חגת, זה היצירה. עד היסוד שכולל גם כן. ועשייה זה הרגליים.
זאת אומרת שהגוף שלנו בנוי משוכלל. הרגליים זה לא מעיים. הרגליים זה לא כבד. כבד זה חוכמה. הרגליים הם שם חוכמה, זה עצם ושרירים. וראש, מה זה ראש? לשון, עיניים, אוזן. זה כבר דברים משוכללים. ומה שבפנים, זה אצילות כבר. אז באדם יש את הכל. יש אצילות בריאה, יצירה, עשייה. נפש, רוח, נשמה, חיה. יחידה אפילו. כללית. אבל לפי מה שאתה מתקן בגוף, אתה מזדכך, הנשמה מתחברת. אם לא, היא רק לוטה בתוך הגוף. היא סגורה, סתומה, אטומה. אתה מתה את הגוף, היא נכנסת, הוא פועלת, הוא מזככת. יגיע הזמן שאפילו רושם הזוהמה, הרושם שהשאיר הזוהמה, גם זה ילך. אחר כך אפילו הרושם הזוהמה. וכן כמה פרטים בעניין הזה של, של הזיכוך. הכל פנים, בדי שנשמה היא לא מתחברת למקום תמה. איפה גרה הנפש? הרי אומר, הנפש, שהיא הדבר הכי גז, זה בכבד. שם זה כל התאוות, שזה הכבד. שיבין ארקין דקבדה. זה כל האומות העולם, שיבין ארקין. זה שיבין אומות. זה כל התומעה נמצאת אצלנו, וכל אדם יש לו וויסקי, וויליאמס, זה הכל זה התאווה, זה הכבד. איפה הולך? הולך הכבד. הכל לכבד. אבל גם זה אפשר לתקן את הנפש. מה זה הרוח? הרוח זה הלב. הנשמה, זה המוח. אז כל אחד, יש לו מקום שלו, נשמה, היא לא יורדת למטה. אבל האדם המזוכח, גם למטה זה יורד. נמצאת בכל מקום. בגלל שכולו טהור, כולו נקי. וכך נשמה תמלא את כל החלל כולו. אמר רבי מאיר, רבי יהודה אמר, למה אני מחודד מחבריי? בגלל שחזיתי כד לידי רבי מאיר, אני ראיתי את העורף שלו. העורף שלו היה מאיר. רבי יוחנן הרים את היד שלו, לא היה אור, לא צריך אור בבית. כשהיה מרים את המלבוש שלו, הגוף שלו היה מנורה. אור הבהיר. וזה לא אגדות. זה דברים אמיתיים שחיו אותם חז"ל, ראו אותם, מה זה זיכוך הגוף. שהנשמה מאירה. אנחנו זה רק בתחיית המתים. או לפעמים כשמשיגים איזה השגות, וואו, אז בשכל, זה המקום הכי דק אצלנו. אדם יכול לזכות לזה, אם מתאר את המחשבה שלו. אבל באמת לעתיד לבוא, אז אתה אומר שזה בהדרגה. רק הוא יביא את העולם לזה. בלי ברירה. כך הוא למעלה, זה במשל, בנמשל גם האור לא נכנס לכלים, רק בכלי שעלה. מה זה עלה? ניתר, ספג וזרק את הקליפה, בורר וזורק קליפה אל התחתו ממנו והוא עולה. וכן, אחר כך במקום אחר מתבררת עוד קליפה. כאן לא נראה רק את הגז, אבל פה אתה נמצא כבר במקום, במקום. ואז ניתה יותר. לפעמים אדם נמצא במקום ככה חפיף, אז הוא אומר, הוא נשמע ונראה צדיק. בוא ניקח אותך אצל עכשיו איזו ישיבה של המאורות הגדולים, כן? אבל לא רק בדעת. בהתנהגותם ובהשגתם. אז אתה מרגיש שיש לך קליפות עכשיו, אתה מרגיש שיש לך פחד אפילו לדבר. אבל אם אתה נמצא במקום הזה, כל אחד מדבר, כל אחד מוציא את הקליפות שלו. אבל פעם הייתי אצל עליו השלום הרב אוטנברג בפריז, היה אחד, בתוך הלימוד, ככה. אז אומר, אני לא מבין את הרמב"ן הזה, מה בכלל, מה הוא אומר? ומאחוריו היה הרב ערוב.
שתי מטר, הרב רוטנברג, היה שתי מטר, גבוה מאוד. תפס אותו ככה בידה, ממש מאחוריו, הרים אותו. אני זוכר איזה, איזה מראה שאמר לו, אם היה רמב"ן פה על ידך, הייתה כבר מת ונמחק. כמו אנחנו יכולים לדבר על רמב"ן? אדם לפעמים, זה ככה, לומדים בתוך הלימוד, ולפעמים בעידנא דריתחא, אז יכול, אצלו זה לא, אי אפשר, כשאתה מדבר על, על רש"י, אתה מדבר, דל, לפני מה אתה עומד, עם מי אתה מדבר פה? כמו, לאן הגיעו עם הראשונים, אם הם בני אדם, אז אנו חמורים. וזה דבר אמיתי. זאת אומרת, הגיעו לזיכוך, לתארה, את המחשבה, לתארת הדיבור, לתארת המעשה, לא יודע איך לקרוא לזה, שעד שרוח הקודש מדברת בגרונם, ורק אנשים שיש להם את הרגש הזה, רגש לחכמים, רגש לתורתם, אז יכולים להשיג תורתם. מי שאין לו את הרגש ולא מודע לביוגרפיה של הרמח"ל, הוא לא יכול גם להרגיש את את תורתו. פילוסופיה, זה יפה, זה תשובות נאות, נפלאות. אבל, אדוני, אם יש לך עסק, ואז תבין מאיפה באה החוכמה הזאת. זה לא חידוד בלבד. נחזור לענייננו. האור צריך להיכנס בהדרגה. נתנו אותנו דוגמה של נשמה עם הגוף ורק בסוף. אותו דבר גם למעלה. בתחילת האור נכנס, והוא צריך לחזור ולצאת, לחזור לעיניים מאיפה שהוא יצא. אנחנו נראה את זה יותר מפורש. שיש יציאה של האור וחזרת האור. אף אחד לא מבין את זה. למה יצא? למה חזר? מה קרה? לא. נכנס רק במקום שנטהר. ויחזור ויכנס למקום שעלה, עלית, אז הוא צריך לחזור. תתעלה ויבוא. יעלה ויבוא. אם הכלי יתעלה יותר, אז יבוא אור יותר. לא יתעלה, לא יבוא. ואחר כך נתקנו הלקים מן הכלים, והתחילו האורות לבוא בתוכם. שוב הכוונה. וכל מה שהולך, הכלי ונתקן יותר חלקים ממנו, גם האור נכנס בו יותר. וכשישלים הכלי להתברר בכל חלקיו, ישלים כל האור להיכנס. אך הזיכוך, מה שכל כלי מזדקר והולך, זהו בסדר העליון. לא מובן כל כך מה זה סדר העליון, יכול להיות סדר העליות, כך הוספתי. סדר העליות. זאת אומרת, האור יהיה לפי הסדר, יכול להיות סדר העליון גם כן, נכון, הכוונה, לפי התוכנית שלו, זה סדר העליון. אבל יש סדר. האור הוא נכנס, וזה בעצם כל הזמן, כל התורה של הזמן אצל הרמח"ל, למשל באיגרות הרמח"ל אומר, למה הגיעו דברך, אומר לו רבו, יותר מדברי הארי. אומר לו, אני לא הגעתי אפילו לחצי השגה של הארי. והוא בסיגופים ועשה דברים שאני לא עשיתי בכלל. אבל בדבר אחד, אני משקיע הרבה בייחודים. ואני לא אומר, זה לא בזכותי, אלא שהשעה צריכה לכך. אני כלי מוכן להערה ששולטת עכשיו. כמה הייתה הערה בזמן הארי, ויש הערה בזמן הרמח"ל. ואותה הערה של שמאירה, שהאירה בזמן הארי, נמשכה עד רבי בנימין הכהן. ועכשיו התחילה הערה חדשה, ואני קיבלתי את ההערה הזאת, לא בזכותי אלא שהייתי כלי מוכן לזה. זאת אומרת, זה תלוי באור, אתה רק תזדקך. והאור, הוא מוכן, להבדיל, גם במדע אותו דבר. יש שכל שהוא מחודד ומחשיט עצמו ומקבל את הגילוי שצריך להתגלות.
בעולם. והגילויים גם במדע הם לא סתם, הם באים לפי מה שאדון ברוך הוא רוצה, שאנשים לא יהיו בער כמו בהמות. יש מאמר נפלא שאני קורא עכשיו, של העמק דבר, הנציבים וולוז'ין, על שיר השירים. דברים נפלאים, בסוף שיר השירים הוא כתב רינה של תורה, ואומר שבאחרית הימים יהיה גילויים אחר גילויים, והמטרה היא רק לדבר אחד, שאנשים יבינו מי זה עם ישראל. שאומות העולם, אחר כך בתוך עם ישראל יהיו החכמים הכי גדולים בעולם. ואז יראו מי זה, מי זאת האומה הזאת. ויעלו וירוממו אותנו, ויעבו אותנו. וזה כל המטרה של המדע כדי להשיג את האלוקות שעם ישראל הביא לעולם. ועבדו אותו ומסרו את נפשם בשבילו. והחוכמה הזאת, היא נמצאת אצלנו כבר מקדמת דנא, וצריכים לגלות אותה. על כל פנים, כמו שנעזור לידענו, כל דבר, גם שכל, שמכין את עצמו, מכשיר את עצמו, ולהבדיל, אני אומר להבדיל, אבל זה בדיוק שבקודש, אדם שעובד בקודש, עובד בקודש, ומחפש, וחוקר, ומתבונן, ורודף אחרי החוכמת האמת, אז בדיוק שיקבל. והיסוד הזה הוא נמצא בכל דבר. להבדיל בין קודש לחול, תראו כלב אפילו, יתקרב, יהיה פחות רעשן, פחות, ואז רבו יקרב אותו יותר, ייתן לו יותר. בכל דבר, הענבה של הזולת של השני מגבירה, זה מן ומד, כן? מגבירה את הראשון לתת יותר, להמשיך יותר. עובד, פועל ובוס, אותו דבר. להבדיל עם הקדוש ברוך הוא. צריך להיות תמים. פה עם הפועל ומפעיל אתה יכול לבלבל לו את המוח, כן? אבל עם הקדוש ברוך הוא, זה אי אפשר. זה אי אפשר, רק אם אדם הולך תמים וישר. בכלים שהם שורשי הנבראים, שורשי העולמות, כך הם לפי עלייתם, כך כניסת האור בם. זה יסוד גדול מאוד. סוף תיקונם יהיה לעתיד לבוא. אז אם כן הדרגה הזאת, זה הזמן. זה הזמן. וזה דבר שכבר נתבעל למעלה שאין הרע חוזר לטוב אלא לעתיד לבוא, והוא בסוף ההנהגה, אחר שכבר קיבלו כל החוטאים, עונשים גדולים, וישראל נתחזקו באמונתם. החוטאים זה אומות העולם. ישראל נתחזקו באמונתם, אפילו אורך הגלות ובמהירות הגדול הזה. הם דברים קוראים לייחוד להתגלות. שמחנו כמות אין איתנו. כמו שקודם בגאולה. ועל כן בסוף שיטת הרשימו, שאז נעשו אלה העננים. כלומר, יתברר הכל. יהיה סוף בירור הכלים. לכן כמו, יאללה, תוציאו את הכל. מה נשאר? מה נשאר? אומר הרמב״ם בגירת תימן. שתיים, עשה וישמעאל. הם שצריכים להוציא. אחרי שעשה יגמור את שלו, אז יתחיל ישמעאל. כך כותב הרמב״ם נבואה. ישמעאל זה הסוף הבירור, אז הוא ייתן לו את הכוח, מיליארד ויותר, מיליארד ו-200 מיליון מדברים, ועולה, בכסף, בזהב, בכל. בפחד שמפחיד את העולם כולו, וזה עוד לא, שימו לקבל חטאותם ועונשם. אבל ישראל צריך להתחזק באמונה. זה שליטת הרשימה. כאן תוציא, תוציא, תוציא. ואם לא, תוציא, תוציא. אנחנו שמחפשים מלך, לא מוצאים אותו. כמו שאמר רבי יוחנן, אני אתן לכם
מלוכה אני נותן לכם, שררה אני נותן לכם, רבנות אני נותן לכם, עבדות אני נותן לכם. איפה דוד המלך? לא נמצא. הקבור לא, לא רוצה את, איך קוראים לו, האח הגדול של דוד, לא שזה. לא נדב, נו. אליאב? כן, אליאב. לא, לא, אני לא רוצה את זה. אמר לו שמואל, זה לא, זה לא. זה גאוותן. לא, אני רוצה משהו קטן, קטן. איפה הקטן? הקטן. דוד, הקטן. זה, זה, זהו, זה מה שכפור מחפש. זה משה רבנו, קטן, הקטן. אלו שנמצאים למטה. דיינו, אלו התיאורים, אלו מקבלים הכי הרבה. כל זה, זה סודות אמיתיים שאנחנו רואים פה. כל הרודף אחר הכבוד, הקדוש בורא, הכבוד בורא ממנו. למי הוא נותן כבוד? למי, מי מעלה? דווקא על מי ששפל. ודקי רוח. נמשיך. על כן שליטת הרשימו, כאן השליטה, הרשימו צריך לשלוט, הכלים צריכים לשלוט. שאז נעשים כל הדברים האלה. אז בזה יוציאו את הקוד, תשלטו, יאללה, בכבוד. אתה רוצה לאבד מישהו? תיתן לו שלטון. תיתן לו אולמרט שלטון, תיתן לו. ואז הקומץ מקסח אותם על ידי זה שנותן להם כבוד ושלטון. לכן צריך לברוח. לברוח, לברוח מהשלטון. חוץ אם במקום שאין אנשים, ואתה יכול לזכות את הרבים. טוב, אז זה אסור למנוע טוב מבעליו. אתה תגיד לו, לא, אני לא ראוי. לא, לא. אם יש מישהו אחר, תן לו. אין. אז אתה מונע טוב מבעליו. אין כאן גאווה ואין פה. אלא עד רבה, צריך לזכות את הרבים. נמשיך שעל ידי השליטה, וזה אנחנו נראה את זה הרבה, נעשים כל העניינים מיסוד הבירור, הוא הכלים שזהו מה שקופה הרע. השליטה שלו זה מה שעם איתתו מחזירה סוף סוף אותו לטובה. והוא בגודל אמונתם של ישראל שמתחזקים באורך הגלות. וכן סוג נמצאת החיבור האור. כן, האור משלים להיכנס ולהתחבר לגמרי. מתי? עד סוף העליות. אפשר נעשה את הגימל, הוא קצר באמת, וזה המשך. לא המשך, סליחה, זה פתח עכשיו ל... זה טוב, כדי שאחד בפני עצמו, כן.